אז תגידי, תסביר לי את החופש. אל תגידי, לא נכון, זה לא חופש, אתה חופשי. תסביר לי את החופש. כן, תסביר לי, יש, תראי. הוא אומר טיעון, הוא אומר שאם היא בדירה, אם הוא בדירה נפרדת, הוא מרגיש יותר חופשי, מאשר אם היא בחדר ליד. נכון. רגע, עכשיו, השאלה היא מה את אומרת על זה. אתה יכול להגיד, לא נכון, מה פתאום אתה לא מבין? אתה יכול להגיד, לא, תסביר לי. כי אם אתה אומר, מה פתאום אתה לא מבין? עוד, הנה, עוד מועמד פוטנציאלי פסל. אולי הוא עושה חופש בכלל מהרצה להיות בחופש. אז תסביר מה זה החופש. מה זה היה אצלי? אני הייתי חושב שאני אצלי דוגמה, מוצא את עצמי די מזדהה עם מה שאומר. אבל אני מצד מסוים, מרגיש חבר על זה שאני לא מסוגל להיות עם מישהו באותו בית. זה עצמו. בסדר, אבל לא... עושה אותי עבד. אבל לא... עושה אותי לא חושי. למה? תסבירו לי, למה? מה התחושה הזאת? תקשיבי. מה זה החופש שאתה מדבר עליו? את יכולה לתת לי לדבר, אנחנו נעשה הפסקה, תדברו כמה שאתה רוצה להמשיך. אפשר לא, אז בוא נדבר, בוא נעשה מסודר. מה, אוקיי, בוא נדבר. כן, מה השאלה? אז מה, למה אתה רוצה דירה נפרדת? אמרתי, אם אני מרגיש שהיא מגרת באותו בית, אני מרגיש שזה הולך מהחופש. למה? בוא, תראה, מה אמרת? בוא נחשוב על זה, חתונה, אתה אומר, זה הרגל חברתי. אתה אומר, לא אכפת לי הממשי, אכפת לי בלב, נכון? זאת אומרת, אתה אומר, למה היא נאחזת בזה שאם אנחנו מתחת לאותו קורת גג, זה מחויבות? מה, היא לא יכולה להרגיש שאני אוהב אותה וזה בשביל לגור בדירות אחרות, אפילו בעיר אחרת, אפילו... אבל יכול להיות שאתה עושה את אותו דבר. למה? כי יכול להיות שאתה אומר, היא צריכה להסתכל על הפנימי, לא על החיצוני, אבל יכול להיות שאתה מרגיש לא חופשי לידה בבית, בגלל שאתה מסתכל על החיצוני ולא על הפנימי. אתה מבין? זה בדיוק אותו דבר. כי מה אתה אומר? אתה אומר, היא נמצאת... היא צריכה להרגיש שאנחנו ביחד, גם שאנחנו בשתי דירות נפרדות. אז בוא נגיד לך את ההיפוך, אתה צריך להרגיש שאתה חופשי, גם שאתה נמצא בחדר לידה. אז תסביר לי, אתה מבין? זה בדיוק אותו דבר. אז בוא תסביר למה כשאתה לידה, זה פחות חופשי. למה? כי דבר ראשון, אם היא גרתי באותו בית, היא יכולה להגיד, לא בא לי לדבר עכשיו, לא בא לי לעשות משהו מסוים, היא באה עם נגיד מציקה לי. וזאת בדיוק הסיבה, שהיא רוצה שתגור איתה באותו בית, כדי לבדוק שאין מצב שהיא מציקה לך. הנה, אמרתי יותר. הסיבה של הבחורה חשוב לגור איתך באותו בית, בדיוק מאותו סיבה שאתה לא רוצה לגור איתה באותו בית, רק בהפוך. מה אתה אומר? למה אני לא רוצה לגור איתה באותו בית? כי זה לוקח לי את החופש? בגלל זה היא רוצה לגור איתך באותו בית, כדי לקחת לך את החופש, כדי לראות שאתה מוכן לצמצם את עצמך למענה. אהבה פירושו, שזכותך להגיד, לא בא לי לחופש, אני לא רוצה אהבה כזאת, זה מצמצם את עצמי. לא, יש רק גם את ההיפוך, יש רק כל ההיפוכים. חברים, אני עכשיו מדבר, בוא נעשה בפשיטות. יש שני סוגים של אהבה. עם תנאים, בלי תנאים, וכו' וכו'. עכשיו זה עובד ככה. באהבה בלי תנאים, אתה לא מצמצם כלום, לא יודע כלום, לא מבין כלום, אין סיניים, זה אחד. באהבה, בעולם הזה, לאהוב משהו, פירושו, יש לו רק פירוש אחד, להיות מוכן, לסבול למענו. אין עוד פירושים. מה זאת אומרת? בן אדם שאומר, אני אוהב את העבודה שלי, פירושו אני מוכן לקום כל בוקר ולעבוד בשביל המשכורת, בשביל התנאים, בשביל משהו. כי אם אתה לא מוכן, אם יותר עלות מתועלת, אז אתה לא אוהב את הדבר. אתה אומר, אני אוהב את השולחן הזה, פירושו מספק לי יותר תועלת. מה זה התנאים? תנאים. עכשיו, לא, אני רגע, בא להגיד משהו אחר, אני בא להגיד שאהבה פירושו להיות מוכן לצמצם את עצמך למען הדבר. זה נקרא אהבה. אם אתה אומר, אני רוצה להרגיש חופשי, פירושו, אני לא מספיק אוהב את הדבר. שזה לגיטימי. אבל מתוך מערכת כזאת, שאתה אומר, אולי מציקה לי עכשיו, אתה לעולם לא תוכל למצוא מישהי שלעולם לא תציק לך. תראה, מה הבעיה במצב הקיים? אז הנה גם עכשיו, אתה יודע. מה הבעיה? שהבחורות רוצות יותר, נכון? עכשיו, אז מה, פתחלתי איתם? לא, אבל גם אתה רוצה יותר. אתה אומר, לא, אבל אני רוצה שהיא תמשיך להיות איתי. אז היא אומרת, אז אני רוצה שהיא תמשיך להיות איתי גם אחרי שאתה מתעייף. אתה רוצה שהיא תמשיך להיות איתך גם כשאתה בנפרד. אתה אומר, מה, היא עוזבת אותי כדי רחוק ממנה? אז היא אומרת אותו דבר. מה, הוא עוזב אותי כי דיברנו מספיק? הוא עוזב אותי כי זה? שהיא איתי באותו בית ושיהיה בסדר. אולי כדי לברר איתו על החופש שלו. סדנה לבני אדם. אם הוא יברר, אם לא יחד על החופש הזה. יכול לסבור, בבקשה. מה? אולי תשאיר בנקודת החופש. חכה. בוא נסביר את זה מאוד פשוט. עובדתית, להיות בזוגיות זה לוותר על החופש. עובדתית, אתה מאוהב בלאכול. כל יום אתה אוכל.
וזה לוקח לך את החופש, כי אתה צריך לעבוד כדי לאכול. ככה זה עובד, זה החוקים. עכשיו, להיות בזוגיות פירושו לוותר על החופש שלך, ובתמורה אתה מקבל יתרונות מסוימים. כלומר שהשאלה באיזה מינון, אני אפשר לוותר על החופש במינון מסוים, אפשר מינון יותר גבוה. ככל שאתה מוותר יותר על החופש, ככל שאתה מוכן יותר לוותר על החופש, ככה זה מגדיל את הסיכוי שתמצא משהו גם יותר טוב. שואלה איך אתה מגדיר טוב שוב פעם. תקשיב, עכשיו תקשיב יותר טוב. לחוות אהבה, עכשיו תקשיבו, את שומעת גם מה? כן, תקשיבי, אל תרשמי, תקשיבי. תבינו משהו פשוט, בן אדם רוצה להרגיש אהבה, אוקיי, עכשיו בעיקרון הוא רוצה להרגיש אהבה כלפי כל המציאות, אבל בגלל שהוא לא מצליח, הוא מחפש זוגיות וכו' וכו'. אני רוצה להסביר משהו, לחוות אהבה בזוגיות, או כלפי משהו בעולם, כל שכן כלפי כל העולם, להרגיש אהבה פירושו, להרגיש שאתה מוכן לסבול את כל הסבל בעולם בשביל הדבר, ולשמוח מהסבל. הדבר הזה כל כך טוב, זה כמו נגיד שיש פה חושך, ואני ליד החושך ישים גפרור. אז עדיין נשאר חשוך. אבל אם אני ליד החושך ישים שמש, אז השמש כל כך חזקה שאין חושך. זאת אומרת, איפה חושך? אני לא רואה חושך בכלל. זאת אומרת שהאהבה היא כל כך גדולה, הטוב כל כך גדול, עד כדי כך שאין רע. עכשיו, אנשים בעיקרון בעולם הזה מחפשים, רובם מחפשים אהבה בלי עלויות. כמו שמחפשים כסף, בלי להתאמץ. אני מאוד רוצה את הכסף, אבל לא הוא בא לי לעבוד. זה המוחלט. אני רוצה גם וגם. אני גם רוצה את הכסף, שזה נקרא מטרה של נפרדות, ואני גם רוצה את זה בלי עלות של נפרדות. אני גם רוצה לשנות את המציאות, ואני גם רוצה שזה יהיה בלי שאני אצטרך לשנות אותה. אתה רוצה לשנות את המציאות שיהיה לך כסף, אתה צריך לקום לשנות את האדם לעבוד. אתה רוצה לשנות את המציאות בקטע של אהבה, אתה צריך לשנות את הרצונות שלך. עכשיו, מה אני בא להסביר? לאהוב פירושו שאתה מוכן להיות בחוויית צמצום למען הדבר. עכשיו, זה לא אומר שבוא נתאהב באש, בוא נכניס את האש וננסה לאהוב אותה. לא הכוונה. למה זה לא הכוונה? לכאורה, אם אהבה פירושו לצמצם את עצמך למען הדבר, אז הנה יש לנו פה אש, בוא נשים את האש באש ונעשה תרגולים כל יום עד שמצליח לאהוב את האש. אבל מה יקרה? מה יקרה? זה שיא האהבה. אם תצליח לאהוב את האש, למרות שזה לא שיא אהבה, כי יש משהו יותר קשה מזה. לאהוב את הרצון של עצמך זה עוד יותר קשה מאשר לאהוב את האש. אבל, שמעתם? לאהוב את הרצון של עצמך זה הרבה יותר קשה מאשר לאהוב להכניס את היד לאש. כי להכניס את היד לאש זה חיצוני, זה גוף. לאהוב את הרצון? לא. ליהנות מזה שאתה סובל מזה שיש לך רצון. כאילו, האש הכי חזקה זה הרצון החיסרון. אותו להכיל. זה יותר קשה מאשר להכניס את היד לאש. עכשיו, מה החיסרון בלהכניס את היד לאש ולנסות להתרגל אהבה לאש? בדיוק אותו חיסרון שיש בלנסות להתרגל אהבה לרצון חיסרון. כי אז אתה כבר, כי גם האהבה צריכה צמצום. אם אתה באמת התאהב באש, באמת אחרי אהבה כלפי האש, זה יוכל להימשך לך כמה דקות. כי אם באמת התאהב באש, אחרי כמה דקות היא שרפה אותך, נהייתם אחד, ואין מי שאהב את האש. אותו דבר לגבי הרצון. אם באמת תהיה מרוצה ב-100% מזה שיש לך רצון חיסרון, תתאחל איתו, אז כבר לא תשנה, ואז כבר אין לך רצון. לכן, אותו דבר בזוגיות. עכשיו, מה קורה? ולכן, אתה גם מחפש דבר שלמענו תהיה מוכן לצמצם את עצמך, אבל אתה גם מציב תנאים, כי אם זה יהיה בכלל בלי תנאים, אז אין לך קיום, ואז אין לך קיום, אז אין אהבה. תבין, אבל מה שאני בא להגיד בחשיבה בראש, שאתה אומר, אני מחפש אהבה, אני מחפש זוגיות למען אהבה, למען... כי בסוף ביטחון זה גם אהבה. להרגיש בעל ערך זה גם אהבה. אבל זה, אני רוצה להרגיש שאני אוהב את עצמי. מה זה אוהב את עצמי? פירושו רוצה את עצמי. מה זה רוצה את עצמי? פירושו מוכן את החסרונות של עצמי, של המציאות, להכיל אותם. עכשיו, מה שאני בא להסביר לך, שזוגיות טובה, פירושו זוגיות, שאתה מוכן לסבול למענה. אני לא אומר שאתה סובל בה, כי אם אתה רק סובל בה, אז אין לך קיום, אז אתה כבר לא נהנה שם. כי אם זה בכלל בלי תנאים, אם זה בלי תנאים בכלל, אז אבל אני אומר, אבל זוגיות טובה נמדדת, כשיש משהו שלא מתאים, כמה אתה מסוגל לצמצם את עצמך למען הדבר. עכשיו, אתה מציב רף מאוד נמוך. זאת אומרת, אני מוכן לצמצם את עצמי, אבל רק משעה 5-7. אחר כך כל אחד יום כמוך. ולכן אתה גם מקבל זוגיות מאוד נמוכה. זאת אומרת, 5, חודש ינואר, עד פברואר, אני איתך. אחר כך זה נגמר.
אז מה עשינו את זה? לא, אני רוצה שתהיה זוגיות כזו, פשוט... אבל יש לך, מה, אתה בכלל? אתה יכול לצאת עם הדרות? לא, תשאל, אבל כשאתה אומר לבחורות מה אתה מתכנן על... זה קשה מסיבה אחרת, זה כמו שתגיד, כמו שקשה לך למצוא זוגיות ממה שאתה מחפש, ככה גם יש אנשים שקשה להם למצוא עבודה בחצי משרה שמרוויחים בהרבה כסף. נכון, אין הרבה אנשים שמוכנים לשלם הרבה כסף למישהו שעובד חצי משרה ובא מתי שבא לה. אלא אם כן, אתה כל כך מוכשר שאומרים, טוב, בשביל 3 שעות עבודה בחודש לשלם לך זה. אם היית כל כך טוב... בדיוק, אם היית כל כך, אם היית כל כך, זה יכול להיות שהיית מוצא לי... זה בדיוק מה שאמרתי, נכון? אלא מה, שיש גם בעלות. זה, עזוב, עכשיו לך תתאמץ, תהיה סלב. זה, אתה אומר, טוב, עכשיו אני כבר מעדיף לו להתאמץ להיות איתה באותו בית מאשר להתאמץ על סלב. אתה מקבל את מה שאתה מוכן לתת. שאני אגיד לך טוב מזה, גם אם אתה תמצא את מה שאתה רוצה, אתה אחר כך תרגיש רצון יותר בעיקרון. כי למה אתה רוצה זוגיות? כי אתה רוצה להרגיש בעל ערך, יש לך מי לשתף וכו' וכו'. אבל זה מוביל אני רוצה שהיא גם תהיה זמינה עבורי 24 שעות, ואני גם רוצה שהיא תמיד תכיל את החסרונות שלי. זה גם הפוך. פשוט רוב האנשים, יש להם שאיפות יותר גדולות ממך בתחום הזוגי. ולכן הן רוצות יותר ממה שאתה רוצה. זה כמו נגיד מקומות עבודה, שאתה אומר, אני אחפש מקום עבודה שעובדים שעתיים. אין הרבה כאלה. זה לא היה הרבה, אומרים, לא, אני רוצה מחויבות, לא שעתיים. אתה רוצה לעבוד כל יום משעה זה עד שעה זה. אז מה עושה מי שלא רוצה מחויבות? הופך להיות עצמאי. ואז מה עושה? הוא עובד יותר. מה הבנו? מה אתה מבין? גודל האהבה הוא... כאילו, האהבה גדולה יותר ככל שאתה מוכן לצמצם את עצמך יותר למען האהבה. ופשוט לרוב אנשים יש שאיפות זוגיות יותר גדולות ממה הרב שאני מציב, ולכן מאוד קשה למצוא את ה... אבל שאיפות זוגיות, הן מצפות להשיג מהזוגיות יותר הרבה ברמה הרגשית ממה שאתה מצפה לזוגיות. אתה בזוגיות מצפה להשיג 1, 2, 3. ידידה טובה. היא בזוגיות רוצה, לא, אני לא מסתפק את ידידות טובה, אני רוצה, אתה איתי, זהו, אין לי כוח לידידות טובות, ידידות טובות, חפש ידידות אחרות, איתי עד הסוף. עכשיו זה גם לא עד הסוף, היא לא ביקשה לך למות למענה, אבל היא רמה, טוב, בוא נגור באותו דירה. זה גם סוג של מוות. לא משנה, השאלה בדרגות, אני אומר שגם היא, זה בצמצום, גם היא לא מוכנה למות למענך. אתה יכול להגיד לה, אני מוכן לגור איתך, אבל בתנאי שאנחנו גם יושבים כיסא ליד כיסא. איתך, לא, עזוב, אני רוצה חופשי, תגיד לה, אז אני כבר אז בוא נעשה שאתה נראה אותי לבד אותי. תלוי בצמצומים, תלוי באיזונים. אבל זה רעיון, אני לא בהפוכה. לא, זה אותו דבר, אתה פשוט מקצין את מה שהבן אדם השני רצה, אז הוא אומר, אני לא רוצה, בוא נעשה, אני לא רוצה. אבל מה שאני מנסה להגיד, הסיבה שבחורות רוצות לקחת לך את החופש, בחורות שאתה מכיר רוצות לקחת לך את החופש, הן רוצות שלא תהיה חופשי. אתה יודע למה רוצות שלא תהיה חופשי? כדי לדעת שאתה אוהב אותם. הן רוצות זוגיות כדי להרגיש טוב, ולהרגיש, ויש מספיק אנשים שיהיה נחמד להם לפגוש אותם מהשעה הזה עד השעה הזה, אומרת, לא, אני רוצה מישהו שהייתי כל היום, שאני אדע שהוא לא חווה שאני מציקה לו. מה הבנת? אמרתי שבחורות מחפשות... לא בחורות, בני אדם, בחורות שאתה נתקל בהן. בחורות שאני נתקל בהן, מחפשות להיות עם מישהו שלא יחפש שהן מציקות, שכאילו שהן מציקות. למה הן לא רוצות לחוות את זה? למה הן לא רוצות את זה? כי אני יכולה להן לחוות שהן פחות בעלות ערך. כאילו אני סובל אותך רק שעתיים ביום. רק כשזה יתאים לי, תקשיב, אני רק כשזה יתאים לי. אז אבל אתה לא באמת אוהב אותי. מה זה אוהב אותי? מה זה לאהוב? פירושו, שגם שזה קשה לו, שגם שרע לו, שגם ש... וכו' וכו'. טוב, אני מסתכל על זה, אמרתי, מה אני קורא את דבר שאתה רוצה, ואיך אני קשבת? לא, אבל תבין שזה יותר פשוט מה שנדמה. תבין, למה אני רוצה שנגור ביחד, אבל זה לוקח לי את החופש? כדי לקחת לך את החופש. כדי שתוכיח לה שאתה מוכן לוותר על החופש שלך למענה. דהיינו שאתה חושב שיש בו יותר יתרונות מחסרונות. כי אם אתה לא מוכן לוותר על החופש שלך למענה, זאת אומרת, שאתה לא חושב, שאתה אומר, יש בך יתרונות, אבל כרגע יש בך יותר חסרונות. לא רוצה את זה. לא מוכנה להתחייב למישהו שהוא חושב שזה כל כך קשה לו להיות איתי, שהוא לא שמח להיות איתי אפילו. אתה מסכים את ההיפוך לדבר. מה ההיפוך? ההיפוך שרגע, מה אומר ההיפוך? לא, ההיפוך אומר כאילו שהוא בכלל רוצה חופש, ובכלל אין לו חופש מהרצון הזה של להיות בחופש. ואם בכלל בעד או שהוא כן יכול להיות איתה בחופש,
דווקא בגלל זה שנמצאת איתו במראה שכן עובר לי. אתה לא מתכוון? אם אתה שואל אם אני מבין מה אני מתכוון, זה כמו שאתה לבד תרבה אחוז למה אתה מתכוון. לא, הבנתי, הבנתי מה אני מתכוון, הבנתי מה אני מתכוון. מה ההיפוך של זה? חכי רגע, הוא אומר משהו, עוד לא יודעים מפה, כבר כל דבר מאחלו, הוא חושב שהרצון שלו על חופש, כאילו, שהיא כאילו יהיה לו חופש באמת אם היא לא תהיה טוב בבית. אבל זה עצמו חוק, זה עצמו כלא, כי הוא מרגיש, אני לדוגמה, רוצה להיות במצב הזה שאני יכול להכין כל דבר, ואני רוצה להיות בחופש, מהרצון הזה להיות בחופש. והיא עצמה תגרום לי להרגיש, היא עצמה תגרום לי להרגיש בחופש מהרצון הזה, להיות בחופש. הוא במשהו נוסף, הוא אומר, הוא אומר, אם תצליח להיות בחופש אמיתי פנימי, יהיה לך יותר קל, אולי יהיה לך יותר קל לוותר על החופש שלך למען חוויה והצמצום שלנו. שווה היפוך, יכול להיות שאם הוא ידע מה זה חופש אמיתי, הוא לא יהיה מוכן, הוא תמיד ירצה להיות כמה שיותר קרוב לשם ולא ירצה לוותר על ה... אומר, אם אני כבר יודע מה זה אמיתי, למה לי לצמצם את עצמי? יש לנו את ההיפוך. לא, אבל עצמו, עצם זה, עצם הרצון שלך, אני דוגמה, זה יש לי רצון שמציק לי, כי אני רוצה להיות דוגמה במקום הזה של הצמצום, ואני לא יכול להרשות לעצמי, כי אני רוצה משהו בנוסף. אני מבין לך, אתה רוצה את החופש להיות לא חופשי. כן, ואין לי את זה. עכשיו בוא נדבר, נגיד מה שדיברת על חתונה, סדר חתונה, למה היא רוצה להתחתן? בעיקרון אמרת, אני לא רוצה את הדת, נכון? אבל שנינו... לא, לא רוצה את החוקים שלה, את החוקים ש... אז תתחתן בלי דת, אז זה דווקא למצוא. לא, אבל אתה לא רוצה בכלל להתחתן. נכון? וזאת בדיוק הסיבה שהיא רוצה להתחתן.